בעזרת השם נעשה ונצליח פרשת השבוע, פרשת פיקודי. אלה פיקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. פה בפרשה מתחילים למנות את כל הסך של הכספים ושל הזהב ושל היהלומים והאבנים הטובות והמרגליות והכספים, ואומרת התורה בדיוק מי עבד, מי עשה, כמה שמו, בפרק למתחת פסוק כף דלת, כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש. ויהי זהב התנופה 29 כיכר ו730 שקל בשקל הקודש מדויק, וכסף פיקודי העדה מעד כיכר ו-1,000 ו-705 ו-70 שקל בשקל הקודש, בקע לגולגולת וכו'. ממש הכל מדויק. מה קרה? מה זה? מס הכנסה? בשביל מה כל כך הרבה פירוטים? מי ביקש שיהיה כזה דבר? עכשיו לא רק זה, אלא בעצם בכל כל הפועלים גם, ובצלל בן אורי בן חור למטה יהודה, עשה את כל אשר ציווה השם את משה, אל תדאג, הכל לא עשה בסדר. ואיתו אליאב בן אחי שמח למטה דן, חרש וחושב ורוקם בתחלת ובארגמן ובתולת השני ובשש. עוד פעם, גם מסבירים לך את הפועלים. כאילו אם היית צריך פירוט יותר מדויק מזה, לא היית מקבל. מה העניין לבוא וכל כך הרבה לתרוח ולהסביר? הרי התורה שלנו, הקדושה, אין בה אפילו אות אחת לבטלה. אות אחת. אז מה קרה? מה קרה? שאלה נוספת... שואל הגאון רבי זלמן סורוצקין. רבי זלמן סורוצקין היה הגאון מלפני השואה. הוא נפטר, הוא נולד בתף רשמם ונפטר בתף שין כפב. הוא היה אב בדון בלוצק באוקראינה לפני השואה. הוא היה יושב ראש מועצת גדולי התורה, ויש לו ספר שנקרא אוזניים לתורה. הוא שואל, אומר, רגע, אתם היהודים, עם ישראל של אותה תקופה, רוצים פירוט מדויק. אומר, היה עוד פעם אחת שביקשו זהב ולא ביקשו שום פירוט מדויק. מתי זה? פרשת כי תישא. פרק למד ב' פסוק ב', ויאמר עליהם אהרון, פירקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, ויבואו אליי. ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, ויביאו אל אהרון. שם לא כתוב כמה אספו, שם לא כתוב כלום. עוד יותר, המדרש פה, בפרשת פיקודי, אומר, אתה יודע למה כל כך משה רבנו אומר להם שלא יחשדו שמשה רבנו גנב? משה רבנו, שהוציא אותם ממצרים, קרא להם את הים, הוא היה עשיר, לא חסר לו כלום. פה אל פה אדבר בו. אומר... משה רבנו, שלא תחשבו. בדיוק, אתם יכולים, הנה, אני מפרסם קבלה, זה אני. אז רגע, ואצל אהרון, שמה שלקחו לעגל, למה לא כתוב כמה אהרון אסף? אז הוא מביא שתראה את רבי מאיר שפירה מלובלין, זה מייסד הדף היומי, תירוץ גאוני, אמיתי, פשוט וקדוש. זה תירוץ קדוש. מה מיוחד בתירוץ הזה? אומר רבי מאיר שפירה מלובלין, שאתה אוסף לישיבות, לכוללים, לחברות, לזיכוי הרבים, לעניינים, לבתי כנסיות אמיתיים, להרצאות של רבנים טובים. פה כולם ידברו עליך. כמה אתה לוקח? בוא, אתה יודע, הרב הזה גנב. למה? כי תרמו לו 300,000 שקל, והוא לוקח לעצמו 299,000. מי אמר לך? ככה נראה לי, לפי הבטן שלו, ככה נראה לי. ראית את הרב הזה? איך הוא נוסע באיזה מכונית? בטוח, זה מהכספים שלנו. אומר, אבל אף פעם לא ידברו על מישהו שהוא גזבר של גן החיות התנ"כי, כמה הוא לוקח.
אף פעם לא ידברו על מישהו שהוא פרופסור באיזה אוניברסיטה, כמה הוא לוקח מכספי התרומות. אף פעם לא ידברו על זה שבכל מיני אגודות שאין בהם שם התורה, אנשים השם ירחם כמה לוקחים לכיס. זה לא. זה לא צריך חשבון, אין בעיה. תיקח, לא מבקשים פירוט, לא חושדים, שם כולם צדיקים. מגיע לתורה! חביבי, צריך מניין. ואיזה מניין? מניין מדויק ברמה כזאת על השקל, כמו שאומרים. כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש, ויהי זהב התנופה, 9.20 כיכר הוא 730 שקל בשקל הקודש. וזה בא לחייב אותנו. כמה אנחנו צריכים לבוא ולהיזהר כשאנשים עוסקים בעניינים של קדושה, בעניינים של תורה, שהנה, אפילו משה רבנו, הוא לא אמר יאללה שיחנקו, מה אכפת לי מהם? מה אכפת לי מהם? אין כזה דבר. בא והראה בדיוק כל דבר ודבר. זה נקודה אחת בפרשה. נקודה שנייה בפרשה, בפרק למתחת פסוק אף דלת, כתוב, כל הזהב העשוי למלאכה. זה הפסוק שאנחנו מדברים עליו. אומר המדרש תהילים, מזמור קוף דלת, דבר מפליא. אומר המדרש משהו מופלא, מופלא, מופלא. אמר ריש לקיש, ריש לקיש זה הבר פלוגתא של רבי יוחנן האמורה, לא היה זהב צריך להיברות. אומר ריש לקיש, אתה יודע, כל האלה שיש להם צורפים, תכשיטים, גורמטים, יש להם פה שרשרת חי, השערות שלהם צומח והראש שלהם זה דומם, כל הזהב הזה לא היה צריך להיברות בכלל. כל מה שאתה מכיר היום בזהב, אפילו שיני זהב, צמידי זהב של המרוקאיות, שיני זהב של הגרוזיניות, כל זה לא היה צריך להיות בכלל. ולמה נברא? אומר, אז למה הקדוש ברוך הוא כן ברא אותו? בשביל כבוד המקום לבית המקדש שנאמר, כל הזהב העשוי למלאכה. אומר אלוקים בראת הזהב, למה? כי בתורה כתוב, שצריך שיהיה זהב במשכן, והתורה מראה שיש כבוד, אז בשביל זה הקדוש ברוך הוא בורא את הזהב לכל העולם. מה ההיגיון בזה? מה ההיגיון? מה התשובה? ההיגיון הוא שאנחנו לא מבינים כמה, כמה דבר אחד רוחני יכול לחיות את הדבר הגשמי. כמה דבר רוחני? אדם לפעמים אומר, רגע, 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 שעה אחת של תורה, מה זה שווה? עזוב, אין לי זמן. אין לי זמן, עזוב אותי. לא, אתה לא יודע מה זה שעה אחת יכולה לחיות עם המצווה הזאת של הזהב. המצווה הזאת של הזהב בא בשביל המשכן, ועד היום יש זהב. כל הצורפים בעולם, כל התכשיטים, כל העגילים, כל מה שיש, הכל לא היה צריך להיברות. רק למה זה נברא? אתה יודע למה זה נברא? פשוט. כי היה צריך את זה למשכן, צריך את זה למקדש. וזה ממש מזכיר את דברי הרמב״ם בהקדמה לפירוש המשניות. הרמב״ם כותב דבר מפליא. הוא אומר, לפעמים אנו רואים אדם טיפש וכסיל. יש לו נחת בעולם ואינו יגיע בו. ואחרים משרתים אותו ועושים מלאכתו. כי סיבת נחת אותו אקסיל מפני שגם הוא משרת לאדם שהוא מטרת הבורא. אומר, אתה רואה לפעמים עשיר, לא חכב, טיפש, פתאום זכה בירושה 100 מיליון דולר. עם ה-100 מיליון דולר האלה, הוא עושה לו עבדים, בונה לו בניינים, משרתים, עניינים, ימינה, שמאלה. הוא אומר, מה זה זה? בשביל מה? הוא לא מועיל לבריאה. הוא כל היום תאוות, כל היום שום דבר לא מועיל לאנושות. אומר הרמב״ם, הוא מועיל לאנושות, אל תדאג. אתה יודע למי הוא מועיל? הוא משרת לאדם שהוא מטרת הבורא. יש אדם שהאדם הזה הוא המטרה של הבורא. הבורא אומר בשבילו, נעשה אדם נאמר בעבורך. והוא מסביר הרמב״ם, כי בעבור הנאתו ובעושרו ובשלטונו, יצווה לעבדיו לבנות ארמון ענקי. אומר הרמב״ם, הבן אדם המשוגע הזה, פתאום יחליט לבוא לבנות ארמון עם 500 חדרים. בשביל מה? ככה בא לי, אני אמרתי, אל תדבר יותר מדי, אני אוריד לך את הראש. או לנטוע כרם גדול, כדרך שהמלאכים עושים.
ויהיה אותו הארמון מוכן לחסיד שיבוא במשך הזמן באחד הימים לחסות בצל קיר מקירות אותו ארמון, ותהיה בכך הצלתו ממוות. אומר הרמב״ם, באחד הימים, עוד 1,000 שנה, עוד 2,000 שנה, החסיד יעבור שם, יהיה לו חום אימים, הוא יהיה בסכנת חיים, והקיר של הארמון יעשה לו צל, יציל אותו, יצל עליו ויציל אותו. בשביל זה המלך הזה מביא פועלים, מביא אנשים, משגע את המוח, עושה ימין השמאל, הכל זה, הוא בעצם משרת של עבד השם. עבד לעבדי השם. ואותו דבר הוא אומר, גם הם נוטעים כרם יין. אומר, כל זה כדי שיבוא ויקח מאותו כרם כמות של יין באחד הימים, כדי לעשות צורי, להציל אדם שלם שנשכו עפה. הוא אומר, מכל הכרם הזה, אלפי שנים, הוא נותן יין, ענבים, אנשים מתפרנסים ממנו, אנשים נהיים מיליונרים, אנשים פושטים את הרגל, אנשים מוכרים, קונים, עושים הכל בשביל שפעם אחת יבוא בן אדם, שעשו מהכרם הזה תרופה, ויציל בן אדם מהתרופה הזאת, האדם השלם. אז מה אנחנו רואים? כל מה שנברא בעולם, כל הזהב העשוי למלאכה, זה לצורך הקדושה. כל הזהב העשוי למלאכה, זה לצורך המשכן. אתה רואה בניינים, אתה רואה כרמי יין, אתה רואה שדות, הכל, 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 למען התורה, למען האדם השלם. ובסייעתא דשמיא אנחנו נחבר את שתי הפירושים שאמרנו, על פי גמרא, ולפני הגמרא נגיד הקדמה. אם אנחנו רואים שכל מה שהאדם עובד בעולם הזה, זה בשביל האדם, כמו שאומר הרמב״ם, האדם השלם, זה שהקדוש ברוך הוא רוצה בעיקרו, זה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהנה מהעולם בשביל, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא אומר, שווה לי לתחזק את העולם 2,000 שנה, עם ארמון, עם פועלים, עם אנשים, עם הכל, כדי שפעם אחת אותו חסיד יהנה מהצל הזה של הארמון, שווה לי, אומר הקדוש ברוך הוא, אין לי בעיה, וינצל אותו חסיד, זה שווה לי הדבר הזה. אז אם שווה לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו מבינים כמה המעשה הקטן. אבל עכשיו נשאל, כמה אנשים מעריכים את החסיד הזה? כמה המלך הזה, שנכנס לו שיגעון לבנות את הארמון בשביל שיהיה צל לאותו חסיד? כמה הוא מעריך את החסיד? הוא לא מכיר אותו בכלל. כמה הפועלים מעריכים? לא מכירים אותו. הוא יבוא, יגיד להם, אפשר צדקה? יגידו לו, תלך מפה לפני שנעשה לך צדקה. תן לך איזה בו, מה אתה משוגע? מה זה מה? אבל כל זה אלוקים נתן כדי שאני אהנה בצל. יגידו לו, יש פה בית משוגעים. בזמן הפנוי שלך תצמד למוח. כי המוח שלך לא פה. אתה נורמלי שכל הבלגן הזה זה יהיה. זה מה שהיה עד שבת מיר בזמן השואה. היא ברחה ישר לשנחאי. איך היא ברחה? עשו רכבת מרוסיה לסין. שנחאי, רכבת עשרות שנים, עשרות אלפי פועלים, אנשים מתו, אף אחד לא הבין מה זה הצער המשוגע הזה. רוצה לעשות רכבת כזאת, אבל כשהגיעה השואה, ישר לקחו רכבת, כולם ניצלו. אלפים, אלפים של אנשים מתו ומסרו את נפשם בשביל אותם בני התורה שהם מקמים את העולם. עשרות אלפי שעות, מיליארדים של דולרים, כל זה היה של רובלים, בשביל אותם לומדי התורה. וכמה הערך ללומדי התורה? לצערנו אין ערך, זה הבעיה. זה הבעיה. אנשים לא יודעים שכל הזהב העשוי למלאכה זה בשביל המשכן. לא יודעים שכל השפע שאלוקים נותן לך, הוא נותן לך כדי שאתה תעשה מעשר לתלמיד חכם. אלוקים נותן לך 100,000 דולר כדי שתיתן לתלמיד חכם 10,000. שווה לאלוקים להחזיק אותך ב-100,000 דולר כדי שאתה תחזיק תלמיד חכם 10,000. מה תאמר שאלוקים ייתן לו ישר 10,000? לא, הוא רוצה לזכות אותך. הוא רוצה שאתה תתקרב לתלמיד חכם, והלכת בדרכיו. תראה איך שמה שהמעשרות שלך מספיקים לו ועוד נשארים, ואתה עם 90,000 דולר עדיין לא מספיק לך. זה בעצם מלמד אותנו שאין הערכה ללומדי תורה ועוד חושדים בהם. הלו, אספת כסף, כמה אתה גונב לעצמך? כמה לקחת? אתה חי בזכותו, אתה ניזון בזכותו ועוד אתה מבקר אותו. וזה מה שאומרת הגמרא במסכת ברכות דף י"ז עמוד ב'. אמר רב יהודה אמר רב, בכל יום ויום בת קול יוצאת מאחורי ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני. וחנינא בני די לו בקו חרובים מערב שבת לערב שבת. כולם אוכלים סטייקים, פרגיות, חומוסים, ביצים קשות, פינוקים, שווארמות. תביאו משהו לרבי חנינא בן דוסה.
תגידו לו תודה. שלחו לו איזה סלסלת ענבים טריים. כלום. רק חרובים. מה שגדלים לו בגינה זה משהו אחר. תביאו לו איזה סנדוויץ' טוניסאי, איזה פריקסה, איזה חריימי, משהו. אבי חנינא בן דוסא, למה רק חרובים? לא מעריכים את זה שהם חיים בזכותו. כמה זה חשוב. כל הזהב העשוי למלאכה. בשביל שחסיד אחד, בשביל שבן תורה אחד, בשביל שתלמיד חכם אחד, עמל בתורה אחד, ייהנה שווה לתחזק את העולם. זה מה שאנחנו לומדים את שתי הרעיונות שהם אחד, משלימים אחד את השני, מהדברים הנפלאים הללו, מהפסוקים הנפלאים הללו, שבאו ללמד אותנו כמה צריך להיזהר מהוצאת לז, דבר שני, כמה הכל נברא בשביל לומדי התורה, ודבר שלישי שמתחבר, אפילו שלא מעריכים לומדי תורה ועוד חושדים בהם, אבל זה הבעיה. אנחנו חסר לנו בידיעה שהכל בזכותם. שמזכה אותנו שנזכה בעזרת השם לשפע, ברכה והצלחה, ונכיר בעובדה שהכל בזכות התורה ולומדיה, אמן כן יהי רצון.